שמעתי, דני, אימא. אני צריכה להיזהר. כמה שעוד דרך צריך הבצורות לבחוץ? כמה? אה, לא! אה, מרד. תחשבו לי, כמה שעוד צריך להתאבש? What the hell is going? Wow, wow. Did you see this? The game just went a bit haywire on my ass. איך? אה, הוא שם אבן! ועוד אנחנו סתם דואגים. מרד, יואו! רגע, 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 מה? מה זאת אומרת? את לא ניקית השירותים? את ניקית את האמבטיה ולא את השירותים? שלחתי למים, מה עוד? ואני עבד? לא, הכל סבבה, דניאלה. הכל סבבה, הכל רשום. הכל רשום, דניאלה. מה זה 110? זה זה. או. נום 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 נום. נו. איש. Do I have to do all this madness? No, I don't. Oh, merde. יש כפרה, יש בחדר שלידך יש סבון וזה ונייר, ואתה תראה בחדר שליד איפה שהוא ממלא את המים. הרג אותי בעד בעד ה... לא, הכל טוב. קצת בלבל אותי עכשיו, זה נהדר. חרה בלבן. אוקיי. כן, את יודעת מה? הגיוני. מה ילדים, אמא? ואת יודעת שזה פעם ראשונה שהיה כל כך פה הרבה אוכל ופיצה וזה וכלום? לרוב יש לי תגובה לזה. שום דבר לא הרחתי. לא הפריע לי. לא, לרוב הפיצה מאוד מפריעה לי. You motherfucker. Okay, a lesson to myself to always oh my god. Ash.